את שדה הראייה של התושבים ברחוב גורדון שברחובות חוסם מגדל ענק שנבנה בניגוד לתוכניות המקוריות. זוג שישים שחי בבניין החליט לתלות שלטי מחאה המקוריים, הכל כדי לנסות ולעורר את תשומת ליבם של מקבלי ההחלטות בדבר מצוקתם, עד כה ללא הצלחה. נועה אורון ביקרה במקום שכבר הרבה זמן לא ראו שם שמיים. הייתה פה ממול שדרת עצים יפהפייה, עכשיו גמרו והרסו את הכל, תראי מה שנעשה כאן. לאבי ורותי תמיר לקחו את הנוף. שלום, צ'יפאץ'. כבר למעלה מ-10 שנים שהם נלחמים בבניית המגדלים מול ביתם, והשלט שאבי תלה על המרפסת הוא שלב נוסף במאבק. זה מחאה שלי נגד מה שהולך לקרות כאן. יש תגובות די חיוביות לעסק הזה, אני לא בטוח מהצד השני חושב. היזם או העירייה, הם לא דיברו איתי על זה, אבל אנשים שוברים ברחוב, אני רואה אנשים עוברים ומצלמים. לפי תוכנית המתאר של רחובות, כאן היו אמורים להיבנות בניינים נמוכים יותר. אבל במציאות נבנה כאן מגדל שמטיל צל על הרחוב כולו. אין אור, השמש לא מגיעה לפה. כלומר, אין שום סיכוי בעולם שיהיה לי מים חמים בדוודי שמש בחורף. אור השמש מוסתר לנו בצורה מוגזמת. הייתה לי גינה והיום אני רואה פשוט איך היא סובלת מחסר שמש. פתחי העברור של החניון ופתח תחנת גריסת האשפה צפויים לפנות לרחוב ולהוסיף לזיהום האוויר. וזה עוד לפני שהזכרנו את העלייה בכמות הרכבים ברחוב הצער. כבר היום יש פה פקקים ועכשיו עוד 200 משפחות שיגיעו לפה. נראה לי שהרחוב לא ערוך לקבלת כזאת כמות של משפחות. תקן הבנייה קובע מרחק מינימלי בין 20 מטרים בין בניינים משני צידי הרחוב. אבל כאן יהיו רק 17 מטרים בקושי. אפשר למתוח פה קבל אומגה משם לפה. הם מסתכלים לי לתוך הבית. אני לא יכולה להיכנס לסלון, חס וחלילה לא לבושה. אני אוכלת, אני סוגרת תריסים. לא נעים לי. כשהייתה בת 20 היה מה לראות. גם עכשיו יש מה לראות, אבל זה לא אותו דבר. בשבועות הקרובים צפויים הדיירים להגיש תביעת נזיקין כנגד העירייה. אבל לאבי ורותי זה לא משנה, הם כבר נואשו. או כך, או כך, אני אהיה חייב לעזוב כאן, אי אפשר יהיה לגור כאן. כי מה שהולך לקרות כאן זה יהיה אסון מבחינתי. אם כן, מה יש לעיריית רחובות לומר? ניסיונות חוזרים ונשנים לתקוף את הפרויקט בוועדת הערר לתכנון ובנייה נדחו בזה אחר זה. ועדת הערר לא מצאה כל פגם או דופי בהתנהלות העירייה, הוועדה המקומית לתכנון ובנייה והעומדים בראשן. בנוסף, ערעור מנהלי שהוגש על ההחלטה האחרונה של ועדת הערר נמחק.